אם אתם עדיין מתלבטים למי להצביע, הנה ניסוי מחשבתי שיעזור לכם להחליט במי לבחור. נגיד שאתם לא יודעים מי תהיו לאחר הבחירות לכנסת: גבר, אישה, פלסטינית, מזרחי, חולת סרטן, פועל ניקיון או בעלת הון. באיזה מפלגה תבחרו? ההנחה היא שכולנו נרצה להבטיח צדק והוגנות לכל אחד מהסטטוסים החברתיים, כי הרי אנחנו נוכל למצוא את עצמנו שם לאחר הבחירות. הניסוי הזה הוא לא המצאה שלנו, אלא מבוסס על תאוריית הצדק של הפילוסוף ג'ון רולס, מסך הבערות. אם היינו פועלים כמו הניסוי המחשבתי הזה, המפלגה שדוגלת בשוויון ובצדק המרבי לכולם, הייתה המפלגה הזוכה. ניסוי מחשבתי מעניין, נסו אותו ביום הבחירות. למורות ולמורים, תוכלו למצוא באתר של עמותת קדמה, מערך שיעור לקראת הבחירות, המבוסס על התיאוריה של מסך הבערות. אולי לדור הבא הניסוי המחשבתי הזה יעזור.